אתה אבא שאין לכל אחד. גם אם נחפש בכל העולם, לא נמצא לו כמה מקום מושלם. כל שנה אתה נותן את הנשמה והלב, ותמיד אתה מראה כמה אותנו אתה אוהב. במשך השנים אותנו חינכת, הרבה שיחקת ובעיקר הצחקת. נאחל לך שתמשיך להיות אהוב על כולם, שיהיו לך את כל הברכות בעולם, שתמיד תחייך אל כולם, ותקבל רק את הטוב בעולם. המון הצלחה בכל התחומים, ושתהיה לך אריכות ימים. אוהבים יובל וליאור. לאלי היקר, מזל טוב לגיל 40. כן תזכה לשנים רבות עם הרבה אושר והצלחות. לשנים יפות עם ליטל והילדים. תמשיך להיות מי שאתה, ושיתגשמו כל משאלות לבך. אוהב אותך, אבא. היי אלי, בני היקר והאהוב. חשבת שיעבור לך ככה בשקט, אבל השבוע אמרת שאתה ממש מרגיש את גיל 40 וקשה לך וזה, אבל תדע שאתה בכלל לא נראה. אתה עוד הילד הקטן שלי, ואני מאחלת לך המון בריאות, אושר, הצלחה בכל אשר תעשה, והמון אהבה עם ליטל, אשתך המקסימה, וילדיך המתוקים והחמודים, ואני אוהבת אתכם את כולכם. אלי חתני היקר, כשהגעת אלינו, הסתכלנו, בחנו, אבל אמרתי לליטל, בתי הגדולה, שיש לה יעלום ביד, וכדאי לה לקחת אותו בזרועות פתוחות. אז אני רוצה להגיד לך שקיבלנו אוצר גדול מאוד, ואני מאחלת לך את הטוב שבעולם, כי אתה מאוד טוב. הנתינה שלך אינסופית, תיתן גם לעצמך, תעריך את עצמך, מעבר לכל דבר אחר. אתה אדם מיוחד, בעל מיוחד, אבא נהדר, חתן נפלא. תמיד שאני צריכה אותך, אתה שם בשבילי. אוהבת אותך עד 120, עם המון שמחה בחיים. טוב, יש לך יום הולדת חבר, גיל 40. רק להגיד שאני אוהב אותך מאוד. כל הברכות והיכולים, תמשיך להיות כמו שאתה, אוהב אותך מאוד. ויאללה, איתן תשחררי, אני צריך פה להשלים את העבודה. מזל טוב, אחי. אלי, אח יקר, מקווה שהצלחנו להפתיע אותך הערב. שיהיה לך ערב מענה, שתמיד תשמח ותהיה מאושר, ותמשיך להיות כזה לידר שסוחף אחריו את כולם. אז שיהיה לך מזל טוב, אוהבים אותך. לאלי אחי היקר, מאחלת לך המון אושר ובריאות, הצלחה בכל אשר חפץ לבך, שפוטקולונים הקטנים יגדלו לתפארת, שליטל המדהימה תמשיך לפנק ולדאוג לכם כמו לביאה אמיתית, שתמיד תהיה מוקף אהבה, שתישאר תמיד אתה, זן אדיר ומיוחד שאתה. אוהבת אותך בכל ליבי, אחותך הקטנה. אליקו, מזל טוב, עד 120. תברכו. מזל טוב לפוצי. נכון, ב-17. שנמשיך להיות חברים טובים ולבלות ביחד ולטייל ולגדל את הילדים בנחת. נכון? מזל טוב נשיקות. ביי. מזל טוב אלי, ליום הולדת 40. תמשיך כמו שאתה, עם חוש הומור, עם האמביציות, עם היכולות שלך. הרבה מזל טוב. לאלי היקר, ברכות ליום הולדתך 40, אושר ושמחה וים של הצלחה. מאחלים באהבה, ציון ורויטל עד 120, לחיים. אלינקה שלנו, מזל טוב, עד 120 בהגיעך לגיל 40, חזק ואמץ, תמשיך להיות ככה, אוהבים אותך מאוד. מזל טוב. מזל טוב. הגעת אלינו לפני חצי שנה, רכבת, קפצת, כבשת, צחקת, צעקת, וגם קצת נחרת. אך בעיקר, וזה בכלל לא פשוט, חברת. אז שיהיה לך מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה בחול. ונתראה לך באוסטריה. אלי גיסי היקר, המון מזל טוב ליום ההולדת. מאחלת לך עוד המון שנים מאושרות בחיק המשפחה, המון טיולים, בילויים, ספורט, רכיבות,
שתמיד תהנה במה שאתה עושה, שתמיד תצליח, ומאחלת לך שתמיד תהיה אהוב ונאהב ומקסים כמו שאתה, שתמיד תצליח בכל מה שתעשה. אוהבים אותך מאוד, הרבה בריאות והצלחה, נשיקות וחיבוקים. מזל טוב. היי, אהלן, מה העניינים אלי? רק לצורך הפרוטוקול, אני אמנם יושב ברכב, אבל זה גרסה מספר 2, כי גרסה מספר 1 שהייתי בחוץ, פשוט לא שמעו אותי טוב. אז אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, אני רוצה לאחל לך אושר, בריאות, אני רוצה להגיד לך תודה שנוצרה לנו הזכות להיפגש ולהכיר אחד את השני, שאתה בן אדם מדהים ואתה משרה עליי ואני מאמין על כל סובביך רוח ויכולת הכלה לדעתי אינסופית, שאתה בן אדם רגוע, שאתה בן אדם עם הרבה עוצמה, שתמשיך ללכת עם הדברים שאתה אוהב, לא לשגע יותר מדי את האישה ובטח לא את הילדים, אבל שתמשיך לעשות את הספורט שאתה אוהב לעשות ולהיות עם החברים שאתה אוהב להיות איתם ולהמשיך להיות כמו שאתה, כי איך שאתה אתה מעניק המון וכיף לי להכיר אותך, ואני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב עם המון המון אהבה מהלב שלי, ישירות, בהזרקה ישירה, באינפוזיה ללב שלך. אוהב אותך ושיהיה המון מזל טוב ולעוד המון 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 שנים של חברות טובה. ביי, מזל טוב. מזל טוב לאלי, ליום הולדתך, אני מאחלת לך המון אושר, כושר יש לך כבר, בריאות, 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 זה הכי חשוב. ביי. לאלי היקר, מזל טוב ליום הולדת 40, תמשיך לטרוף את העולם, אוהבים השכנים, דנה ובני, ודור ועמית, וגם צ'וצ'יק הקטן. אלי, מה קורה? מזל טוב. עצרתי רגע לברך אותך במקום המדהים הזה. כן, כן, אתה לא טועה, זה מסלול הבית שלנו. המערכת האחרונה של הגשם עשתה פה רק טוב, זרימה מטורפת. ירוק מסביב, הכל פורח. אז בהזדמנות הזאת אני רוצה לברך אותך ולאחל לך מזל טוב. לברך אותך על חברות נפלאה, היכרות ארוכת שנים, ובתור המנטור שלי לאחל לך עוד המון המון קילומטרים של סינגלים זורמים, של עליות בדופק 180, של ירידות עם דרופים מטורפים כמו שאתה אוהב, והמון טבע ונופים יפים של ארץ ישראל. אוהב אותך. יאללה אחי, ניפגש בסיבוב. יהה!